נראה כאילו נשארת באוטו. זה רץ מהר מדי. ככה החיים חביבי. רק אנחנו לוקחים אותם לאיזי. עדיף. כמה תאונות היו לי עכשיו בדרך חזרה מחיפה? אמרו עכשיו ברדיו שהיו איזה 6 תאונות. אני לא יודע כמה, אני ספרתי לפחות 3 על כביש 6. וואלה. קשות או בקטנה? אחת קשה כנראה מאוד. הנה, לא. לא, הבא אחריו. כי הרכב נראה לי עף מהכביש שול. לא לשול, נפל כאילו ממש בצד. חצה את המעקה שם וזה, כי ראיתי מנוף. לא ראיתי את הרכב, ראיתי רק מנוף, הנה זה. לא, זה לא זה. לא זה? הוא בא משם, הנה, לא. איפה נראה? זה. לא, רגע, אני עוצר. השנייה, בואו נעשה עכשיו רגיל, מהירות רגיל. איך אני חוזר? זה לא נגיד לי. הנה זה. הופ. הנה. איך הולכים? צריך ללכת? אנחנו צריכים לחכות לפנייה שלו.